גברת לורה וולפסון טאונסלי הינה יושבת ראש קרן הצדקה של משפחת וולפסון. על נדבנות רבת שנים בצנעה וברוחב לב למדינת ישראל, אשר אפשרו את קידומם של המחקר הרפואי, החינוך לרפואה, את חיזוק המדע והטכנולוגיה, לצד תרומה לתרבות, אומנות, חינוך וקידום בני נוער בארץ ובעולם. אנו מצדיעים למאמציה לחיזוק וביסוס המצוינות בתחומי המדע, הטכנולוגיה, הרפואה, התרבות והחברה במדינת ישראל. כל זאת באמצעות תמיכתה הנדיבה בחזונן של אוניברסיטאות, מוסדות מחקר ותעשיות הביוטכנולוגיה ומערכת הבריאות בישראל. תרומותיה המשמעותיות הביאו אור לעולם. כממשיכה בדרכו של אביה, נדבן צנוע ואוהד ישראל, התבטאה מחויבותה האיתנה של הגברת לורה וולפסון טאונסלי בכוונותיה להפגיש בין החזון של אביה לבין חזונה של מדינת ישראל. משפחת רמב״ם מוקירה את הסיוע הנדיב אשר אפשר את הקמת מעבדת צנתור לב מהמתקדמות ביותר בארץ ובעולם, ואת הסיוע ברכישת ציוד רפואי דוגמת הדמיה אלקטרומגנטית, MRI ורובוט הדווינצ'י, מכשיר רפואי שמטרתו אבחון, מיפוי וטיפול במחלות לטובת בריאות העם והמטופלים בישראל. משפחת רמב״ם אסירה תודה על תרומתה המתמשכת של קרן הצדקה של משפחת וולפסון, בהובלתה של הגברת לורה וולפסון טאונסלי, להגשמת החזון של המרכז הרפואי רמב״ם, והוא הענקת שירות רפואי מתקדם שנועד להאריך ולשפר איכות חיים ולקדם בריאות טובה יותר לכל אדם, בין אם הוא מצוי בקרבתנו ובין אם לאו. על כל אלה מצאה ועדת הפרס את הגברת לורה וולפסון טאונסלי ראויה לאיתור הרמב״ם לשנת 2011.